אנחנו היום ביום חגיגי פותחים את מרכז הטניס החדש, 4 מגרשי טניס מקורים, עוד 2 מגרשים נוספים. הקומפלקס הזה קומפלקס יפה ואיכותי מהמתקדמים ביותר בארץ, יחד עם מרכז ג'ודו ועוד 4 מגרשי סקווש וחדר כושר. זה בהחלט יום שמח ומרגש לירושלים לפתוח את מרכז הטניס הגדול ביותר במדינת ישראל כאן בירושלים. לצד הקומפלקס הזה ירושלים הופכת לרשת תחבורתית עם רכבות קלות. הקו הירוק יעצור ממש סמוך לכאן, בכל מרכז הספורט הזה. כל זה היום נחנך יחד עם שותפים שסייעו לחברת מוריה לבנות את זה. עיריית ירושלים וראש העיר ירושלים משה ליאון, משרד התחבורה. כמובן תודות לצוות מוריה שעמל יום ולילה בשביל להביא את הפרויקט הזה למצב שהוא נמצא. תודה לכולם, ירושלים תתחדשי.